يلا מה? איך אתה רואה את הסרט בבית? נו? תגיד לי מה הצד החזק שלי, הייתי הימני או השמאלי? שאתה עומד. למטה, למטה. למטה? לא, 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 פה. כאילו, לא למטה כזה, למטה כזה. בבקשה. מאחרינו? כן, הם פה. סע, תעבור. תעבור. ישר. מה? בוקר טוב. פה קדימה!
עצור, עצור, ליד, ליד. ליד. פה! רדו, רדו איפה שאתם, זה מתמזק. תרדו כיוון למטה, זה מתמזק. צריך לראות קפיצה, יאללה. איזה לא רציני אתם.